שתמכו ועזרו ופעלו רבות. אז באמת שכולם מצטיינים, ומי שלא מקבל את התעודה הזאת, זה לא אומר שהוא לא היה, זה אולי בפרמטר אחד פחות וזה. בכל אופן, החלטנו לציין 3 תלמידים. האחרון, אביב אגסי. מדבר עליו, ילד נפלא ומוכשר, גם רופא וגם הכול. גם עושה וגם מופיע. אז הנה, הרי לך תעודת הערכה.